למה באתם? באנו לדבר איתך. על מה? על... מה? יש... בול. מה? בול, מה, איך גיל? לא, יש את ה... מה, נהיית מגמגם עכשיו? גם וחש וגם מגמגם? תגיד, על מה אתה רוצה לדבר איתי? על מה? אז... אתה מה? דבר, תדבר. אני משל אבא שלי, על סבתא שלי. מה, על לילה אשתו של מוריס? אמא שלו? בשביל מה? למה? אני רוצה לדעת מה קרה לה. מה קרה? תאונה, זה מה קרה. חם פה, כמו חור של תחת.